עשוי דגולוי שיעור צבלף מתקרא די פרידיק שיעור פון די שיטה פון חזוניש עם ירוף תסון עם עניוני ביטוחן של דמוס גזות ירוף תסון שיטה חזוניש או למייסה ותס גברינקטי נוח ספורים, מסך ספורים דפה ליועץ מסך פרדם חזון איש, תחוי בסלבובויס, ומרום בן הרמב״ם, כן פרפי רבי ניויני אבסלי ואתר איכת. אבל מרוב תסון שיטה של חזון איש, ואתה חזון איש את שטר כמריך גבין הדבר. וחזון איש, אין סייפר, זאת מן רט פוביות אופרינג לחוי רעצווי תשיטה עם ביטוח. מת רט ניינט, of the zwei tschite was sie do im bitoch und der khoir as zwei tschite und der khoir das zwei andere union was bekannt ist bacha ba sein aber zum sofet mir sein as is do a weg und das der ms kite von der ganze in von bitoch zum bacha ba sein alle schite zusammen der schite der hazonish ruft das son schite as hasidi damit zu sagen der ikad der vardiker der mog ruft schite as hasidi und mir kennt treffen die zwei die schite in die festkeit die starkheit von bitoch und nicht wieder hazonish alt in zwei große Manege von der Friedike Deures, was wir können sagen, als die zwei Manege im Sinne beätzen, geben wir uns die Machschoves von den Jönen, die Munde mit Bitochen, sei im Ruf der Sohn bei den Chsidim und sei bei den Litwischewen. Bei den Chsidim sind doch alle, sie gehen in die Werk von dem Melik und Baal Shem Tov. Die Litwischewen, Ruf der Sohn, die alle, sie gehen in den Werk von der Grom in Wilne, Rebellion in Wilne. Die meisten זאת מן אז סיכום זך צוזמן בייד חלוקים פון די חרדי שציב פון די שמר תורם מיט מצווס חסיד די מיט ליטוויש קומ זך צוזמן אין דעם מיה פון שיט אסב ביטוח דער שטער איז רב לויצק מברדיצף אבוס דער סייפר דא קדוש אסלייבי אז רב לויצק מברדיצף אין פרשס בשלח בדעם שטיקל סרייפטון in medrash os yosher moyshe ret tarum dorten beblitzig gebardit shev zeh zeh beariches dem groisen koyach fun bitoch ret dorten den krias yamsuf iz in zane werte schreibt er zeh nach shon ben aminodo ot rein gitam sten yam khazal er nosoy subsukim az shevet yehudo nach shon ben aminodo ben osef shevet yehudo שאס בגישטן למ דם ים אג קומן את הרנג איתן סטין ים נוחם זה נור נור יגן ישבת בדיום משפט גם כלל ישראל אתה לא שנה מדרשיז אז נחשו בן אמינות בזרעין אין ים ונרי קומן עד צבורוי במים ויתרוס גמחת פוס רצה רצה גבולת מזוק רופת הסון להתאבד רצה גבולת למ דם למ זוג דקדוש הסלייבי זוג דרעילי קרב לביצק מברדיצ'ף er hat sich verlost auf die Chazde Hashem, auf Chazde Aboire. Er hat sich verlost auf die Niflois, an der Reibster wird sicher machen mit dem Anes. Und hat nicht gehabt, kein Zum Sofik in sich, als sie geht geschehen beim Anes. Das ist Moisiv dort, der Reblewitzig und Barditschew. Als David der Melech, ständig, von Rov, Bitochen, was er hat gehabt in dem Reboine של Oilom, als hat ihm sicher helfen in alle seine Zorz, was er riebe. ist David der Melech pflegt so ein Schiere noch Pfarrer geholfen geben. Hat gesagt, Schiere auf jede Zorre, wo sie gekommen, auf ein Pfarr die Jeschue gekommen. Weil er gewinnt sicher, ich has der Hashem, hat er riebst du mit dem sicher helfen. Und der Barditsche Verob legt dort hinzu, dass er ein Noge für jeden einen. Der, wo sie bringt, sagt zu, zu Beuteach sein in dem Eberschen, hat er riebst du mit dem sicher helfen, er זוג שם די שירה פרדי ישוע. זה דה הסייפה, סירוב צחו שירו ועזמרו לשם. עוד תרגוי סריכס עוד עם סימן זיין, עם אויס דלת, מה תרגוי סריכס, אתה כובדם לא יזה צומי, כן אתה כזוג שירה פרדי ישוע. דברדית שבו רוב לגדות נצו. עדי זך יסבבוס, אתה בואי רואה לו נגיד הסך מול טוי וספה המנשן, נוח דמות דמנשות גיטון לפספדם, כדי צו זיין, זוי חזיין צו די טוי ו. Und sie da mal, wo der Teube kommt für einen Menschen, weil der Rebbe stragiert ihm, also viele der Menschen nicht rohe zu mir kappen sind, die Teube. Barditsche, worauf bringt dort nach der Reilike Balschem, und
אוגיטה את שטנדר זו נסיעה המדרש, את השלוע הקודש הזה המדרש, ופום פוסיק השם צילחו, דרי בישטרי זה זה ידיין צייל. ומדמד רז'וק, אבל שם עוד גיטה את השם צילחו, דרי בישטרי דיין צייל, דרי בישטרי דיין שוט. ווס דר צייל, ווס דר מן שטוט, אז אימר דר צייל. המן שטק תויס דיאנט, דר צייל שטק תיך תויס דיאנט. כאב יוכל דרי בישטר זוק, ווס דו ביסט, אז אי ביניך. תשנור עם מייסי, מדמי למחשוב וסייכת. דרי בזוק דר ברדית שברוב דות למייסי. דף ידר אינר זין הסומח בחלקוי. פריזך, מתא זיכר קאי תא דרי בישטר ותא זיכר אל פין אלס ודו דאפס. ואל דמונס אסת תא כבקומן אז מן השומיים זול מנדרגם ודו ביסט. דרי בזוק דר ברדית שברוב, איבר איז בויתח את המי בשנת דרי בישטר תא מחר אלס וזו דאפ. אז מן השומיים ממלא מלמל זה כל מי שלא יסוב לטויבה. ברדית שברוב לקצו בריב דמנט דרי צחרום. הוא נראה פעד דייגת, עובדי פרנוסה זיינר, עובדי פרנוסה וזיין שטוב. זאת דברתי את שברוב, איזה איך מלמעלו, מן השומיים, את מנהם נשגם זיין פרנוסה. ואת דרי פשטרי צילחו. דרי פשטרי לא יתבודו טרחסט, לא יתבודו שפירסט, דוסה לרדרגם. אין תו בזבויתי, אחי מיר, אז איך הדרגם אל צבודו דפסט, את דרי פשטרי דרגם אל צבודו דפסט. זה סשטר כברת אפון ברדית שברוב, וסלחו עירה, פונאי במוף, כנסו יסקוק נזי ביסאם דרווג עם ביטוח ונם חזוניש. ואת החזוניש רדפנה ביטוח ודרי פשטטות יסגות פמיר. דברדית שברוב רדפנה ביטוח ווס איך ויל ודרי פשטר מרגם וניך בנזי זיכר אינדם. אז יחזוק שאין שיר אף אדמי בשנבדים שיר וסגית מרלף. ונזית ואת עתק הגיולף. דוסי דיברת אף ברדית שברוב. אנדה שוט מרן דיברת אף נמנובר דיקר.